לך למטבח ותגיד קוקוריקו, קוקוריקו. אז הוא אומר לא. התרנגולת מקרקרת, החתול מבקש אחרת. הלך התרנגולת ובאה החתולה גדולה. חתול גדול. רחל, תעשו 5 בלונים. עכשיו. דובבי אותו. החתולה אמרה לו מיהו, למה אתה בוכה? לך למטבח ותגיד מיהו, ויתנו לך. תודה לך חתול. תגיד תודה. ואז הוא הלך. תגיד לא. בא למטבח ואמר מיהו. בוא, איך הוא ביקש חלב? מיהו. בוא נספר עכשיו את 5 בלונים. כן, כעשו כפיים. אמא של רותי חילקה שמחה וששון לכל ילד בלון. לרותי בלון אדום. לסיגלית בלון סגול. לאלון בלון ירוק. ולרון בלון צהוב. כל הילדים וכל הבלונים הולכים אמא כחול. נכון. שיחק רון עם הבלון שלו. גלגל ותפק. זרק ותפק. נפל הבלון על שיא הספרדים ונזר. פתאום. אני יותר דרמטי. מה קרה? הבלון יתפור. הבלון יתפור. הוא לא מאורגן. הבלון מחר נביא לך פתאום באה חתולה מיקסי, חתולתה של סיגלית. אבא של רון בא אבא של רון, אמר אבא נפח אז שפתאום מה? מה קרה פה? מה? הבלון יתפור. הבלון יתפור. אל תספי סיגלית, כך קרה גם לרון. זה סופו של כל בא. רחל, איך נתייחס לביגמן? תמר יודע את כל השמות, הוא מזכיר לנו. ואז בא הבלון האדום של אלון, והוא ברח למעלה. בואי, תמר יצלם טיפה. עכשיו תהיו בשפט. לא, רק להחזיק, זה מצלם. ואז כולם אמרו לבלון. שלום! שלום בלון אדום. שלום. תעשה שלום בלון אדום. ט"ו בשבט הגיע. אלמוג, איך עושה חייל? אלמוג, איך עושה חייל? מיסמיס. תשאלו אותו. מיסמיס. איפה הראש? איפה גוף? חזור הביתה. מעיין עצובה. נחום, חזור הביתה. נחום, מעיין עצובה. תגיד ספר. איזה צבע? הוא רוצה את מוגלי? אתה רוצה את מוגלי? מיקי מאוס. זה מה שרציתי להגיד. זה הכל מה הוא אוהב? תגיד לו. לכן אני תייר נורא נורא
על הלב.